בעזרת השם, בזכות רבי אמרם בן דוואן, שזה קודש קודשים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישפיע על כולנו שפע גדול, ייתן בעזרת השם ישועה ושמחה והצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה, ובעזרת השם כל הקהילה הקדושה, הקדוש ברוך הוא ישפיע שפע ממרום, ונזכה להצלחה ולברכה ולכל הטוב. בבקשה צדיקים, יעתירו בעדנו ויתפללו עלינו לרפואה שלמה, יעתירו בעדנו שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לרפואה שלמה בעזרת השם. אמן. אנחנו רוצים לומר דבר בפרשת השבוע. רבותינו הקדושים אומרים, פרשת חוקת, התורה הקדושה מדברת על עניין של פרה אדומה. והתורה הקדושה אומרת, מתי שעלה משה רבנו למרום, מתי שמשה רבנו עלה לשמיים, הוא שמע את הקדוש ברוך הוא יושב ולומד תורה. ומה הקדוש ברוך הוא אומר? אלעזר בני אומר, פער בן שנה, פרה בת שנתיים. על העניין של פרה אדומה, מהגיל של פרה אדומה צריכה להיות. פער בן שנה, פרה בת שנתיים. עמד משה רבנו ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כל העולם שלך, התורה שלך, עולם ומלואו שלך, ובעוד הרבה הרבה שנים, אלפיים שנה או כמה, עתיד להיות אותו רבי אלעזר, להיוולד רק לעולם. אני רוצה בבקשה שתבטיח לי שאותו רבי אלעזר, שאתה לומד תורה בשמו, יהיה מיוצאיך לצי. הבטיח הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שאותו רבי אלעזר, אלעזר שאומר פרה בת שנתיים, יהיה מיוצאיך לצו, של משה רבנו, שזה רבי אלעזר בן הורקנוס, שהוא היה מיוצא חלציו של משה רבנו. הדבר הזה פחד פחדים. משה רבנו שומע את הקדוש ברוך הוא לומד תורה, והקדוש ברוך הוא אומר אלעזר בני, בעוד 2500 שנים, 2000 שנים ייוולד איזה אדם שיקראו לו רבי אלעזר בן הורקנוס, שהוא חולק עם חכמים מתי פרה אדומה נהיית פרה אדומה. חכמים אומרים, רבי אלעזר אומר בן שנתיים, חכמים אומרים בת שלוש או ארבע שנים, והלכה כמו חכמים, לא כמו רבי אלעזר. והקדוש ברוך הוא בשמיים יושב ולומד תורה ואומר, רבי אלעזר, אלעזר בני אומר, פרה בת שנתיים. איך אפשר להבין את זה בדעת? איך אפשר להבין את זה? מי זה רבי אלעזר בן הורקנוס, שהקדוש ברוך הוא לומד תורה בשמו? הגמרא מספרת על רבי אלעזר בן הורקנוס, שרבי אלעזר בן הורקנוס רק בגיל 28 שנים חזר בתשובה והתחיל ללמוד תורה. והגמרא מספרת שאביו של רבי אלעזר הורקנוס היה עשיר גדול, שהיה לו עושר עצום, ואלעזר בנו היה עובד אצלו. היה עובד אצלו בשדות, בכרמים, בצון, בבקר, היה עובד אצלו. יום אחד אלעזר, שהיה רחוק מהתורה, רחוק מהמצוות, אפילו א' ב' לא ידע, בא לאבא שלו הורקנוס ואמר לו, אבא, אני רוצה ללכת ללמוד תורה. אמר לו אביו, זה סתם מחשבות שנכנס בך, הרהורים, רגע ללמוד תורה. אתה בן 28, יש לנו הרבה עסקים, אנחנו משפחה עשירה גדולה, עכשיו תלך ללמוד תורה, זה אי אפשר, שב, תמשיך לעבוד. יוולד לך, תתחתן, יוולד לך ילדים, תשלח את הילד שלך ללמוד תורה. אתה לא מתאים לך ללמוד תורה, אתה תשב, תעבוד, תמשיך לעבוד, אולי העבודה קשה, אתה עובד באזור שיש אבנים ואדמה קשה, תעבור לעבוד במישור שיהיה לך יותר קל. העביר את הבן שלו אלעזר למישור, לעבוד במישור. עבר זמן, עוד פעם רבי אלעזר בן הורקנוס בא לאביו ואומר לו, אבא, קשה לי, אני רוצה ללמוד תורה, לא רוצה להמשיך לעבוד, לא רוצה כלום, דווקא נפשי בתורה, אני רוצה ללמוד תורה. ואבא של הורקנוס, שהיה איש חזק, עשיר, איש קשה, אמר לבן שלו בשום פנים ואופן, אני לא מרשה לך. הגמרא מספרת שרבי אלעזר היה יושב ובוכה יום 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 יום, רוצה ללמוד תורה, רוצה ללמוד תורה, דווקא נפשי בתורה, דווקא נפשי בתורה, יום יום היה יושב ובוכה, יושב ובוכה. עד שביום אחד שמע את אליהו הנביא, פגש את, בא אליו, התגלה אליו אליהו הנביא, ואמר לו, תברח, ולך לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי, ולך תלמד תורה אצל רבי יוחנן בן זכאי. קם רבי אלעזר בן הורקנוס, ברח מבית אביו, הלך לישיבה. הגמרא אומרת, לא היה לו מה לאכול, הוא היה אוכל עשב מהרצפה, היה תולש עשבים, והיה אוכל עשבים, והיה בא ללמוד תורה מרבי יוחנן, והיה יוצא ממנו ריח רע, כי הוא לא היה אוכל ולא שותה ולא כלום, עד שרבי יוחנן הרחיק אותו, הוא הריח ריח רע. ויום אחד שאל אותו, מה יש, למה יש בך ריח רע?
הוא אמר לו, לא אוכל, לא שותה, לא כלום, לכן יש בו ריח רע. אמר לו רבי יוחנן, כשם שהיית בצורה כזו ורעבת ללחם בשביל התורה הקדושה, תזכה בעזרת השם להיות גדול בעם ישראל. הגמרא אומרת שרבי אלעזר בן הורקנוס עלה בתורה, עלה בתורה, עלה בתורה, עד שהגיע להיות רבנן של עם ישראל. והגמרא מספרת, אחרי הרבה שנים, הורקנוס בא לרבי יוחנן ורצה לכתוב צוואה, להוציא את בנו אלעזר מכל הכסף, לנדות אותו מהירושה. הוא לא ידע שהבן שלו בישיבה של רבי יוחנן, הוא לא ידע איפה הבן שלו. ואז רבי יוחנן אמר להורקנוס, תשב בשקט, תשב בין התלמידים, ועוד מעט איזה תלמיד עומד לתת דרשה. אמר רבי יוחנן בן זכאי לרבי אלעזר בן הורקנוס, תעמוד לתת דרשה. הורקנוס לא ידע שזה הבן שלו, עברו הרבה שנים, גדל לו זקן, הוא לא הכיר את בנו. עמד רבי אלעזר ונתן דרשה שאוזן לא שמע אותה מעולם. ואחרי הדרשה שאל רבי יוחנן את הורקנוס, אם זה היה הבן שלך, היית מנדה אותו מהכסף שלך? אמר לו, מה פתאום? כזה בן, הלוואי שהיה לי כזה בן. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי, זה הבן שלך, זה רבי יוחנן בן הורקנוס. רבי יוחנן בן הורקנוס היה מהגדולים הגדולים הגדולים של עם ישראל. רבי יוחנן בן הורקנוס הגיע לדרגות הגבוהות והגדולות ביותר בעבודת השם, ביראת שמיים. רבי יוחנן בן הורקנוס הגיע. ידוע איך הסוף של רבי יוחנן היה. הגמרא מספרת שהיה פעם מחלוקת בבית המדרש על תנור של בית החנאי. הגמרא אומרת, מה זה תנור של בית החנאי? למה קוראים לו תנור של בית החנאי? אומרת הגמרא, החנאי זה שם של נחש שמסתובב סביב עצמו. והיה מחלוקת מתי תנור של בית החנאי מקבל טומאה. חכמים אמרו דבר, רבי אלעזר אמר דבר. ובתוך המחלוקת הגמרא אומרת שכל התורה, סיבבו את כל התורה במחלוקת על התנור הזה. רבי אלעזר אמר טהור, חכמים אמרו טמא. עמד רבי אלעזר ואמר, אם הלכה כמוני, קורות בית המדרש יוכיחו. אומרת הגמרא, קורות של בית המדרש התחילו ליפול. עמד רבי יהושע ואמר, קורות קורות, אם אנחנו חכמים מתווכחים בתורה, מה אתם מתערבים? אומרת הגמרא, הקורות לא נפלו מכבודו של רבי יהושע, ולא חזרו לעצמם מכבודו של רבי אלעזר. המשיך רבי אלעזר ואמר, אם הלכה כמוני, עץ חרוב יוכיח. הגמרא אומרת, היה שם עץ של חרובים, העץ חרובים נעקר ממקומו, ואף 400 פרסה. אמרו חכמים, אנחנו לא משגיחים בזה. זה נס יפה, אבל אנחנו אומרים, הלכה לא כמותך. עמד רבי אלעזר ואמר, אם הלכה כמוני, מעיין המים שהיה שם יוכיח. אומרת הגמרא, מעיין נעקר ממקומו, ואף כמה פרסה. אמרו חכמים, אנחנו לא מקבלים את זה. הלכה והדין למטה, ניסים לא מקבלים לשנות הלכה. הגמרא אומרת, יצא בת קול מן השמיים ואמרה, מה לכם ולאלעזר בני, שבכל מקום הלכה כמותו? אמרו חכמים, אנחנו לא משגיחים בבת קול. בת קול יכולה להגיד מה שרוצה, אנחנו לא משגיחים בבת קול. נגמר המחלוקת בבית דין. אומרת הגמרא, ישבו חכמים לבד, והתכנסו ביניהם, ואמרו, אנחנו צריכים לנדות את רבי אלעזר על מה שעשה. והחליטו לנדות אותו. אמרו, מי ילך להודיע לו שהוא בנידוי? אמרו, רבי עקיבא ילך להודיע לו. אומרת הגמרא, רבי עקיבא לבש בגדים שחורים והלך וישב על הרצפה. עבר רבי אלעזר ופגש אותו. אמר לו, למה אתה לובש בגדים שחורים? עקיבא, מה יום יומיים? אמר לו רבי עקיבא לרבי אלעזר, רבי, דומני שחבריך בדלים ממך. אני חושב שהחברים שלך בדלים התרחקו, נידו אותך. אומרת הגמרא, רבי אלעזר הצטער וירדו לו שלושה דמעות. והגמרא אומרת, השלושה דמעות האלה צמצמו את השליש חיטים שבעולם, את השליש שמן שבעולם, ירד כללה לעולם, שהפרנסה הצטמצמה בשליש לכל העולם, מהדמעות שרבי אלעזר הוריד. הגמרא מספרת, 40 שנה רבי אלעזר היה בנידוי על המחלוקת של בית החנאי. 40 שנה לא שמעו את ה... לא דיברו איתו. הגמרא אומרת, שבתוך המחלוקת, לפני תחילת המחלוקת, רבי אלעזר באו לשאול אותו על כתמי נשים, האם הכתמים טובים או לא טובים, טהורים או טמאים. אומרת הגמרא, הוא תיאר 80 כתמים, חכמים תימו אותם. אמר להם רבי אלעזר, אם אני צודק, כולם יוולדו בנים, אם אני טועה, יוולדו בנות. אומרת הגמרא, כל השמונים נולדו בנים, ובכל אופן חכמים לא קיבלו את דבריו. אחרי 40 שנה שרבי אלעזר היה בנידוי, באו חכמים לבקר אותו, נכנסו לביתו. אמר להם רבי אלעזר, למה באתם? למה לא באתם 40 שנה?
אמרו לו, לא היה לנו זמן, היינו עסוקים בתורה. אמר לו רבי אלעזר לרבי עקיבא, למה אתה לא באת? אמר לו רבי עקיבא, הייתי עסוק בתורה. אמר להם רבי אלעזר, כולכם תמותו מיתה משונה. שאל אותו רבי עקיבא, שלי במה? אמר לו, שלך קשה משל כולם. שאלו אותו, מה הדין, ההלכה של תנור שבתחנאי, שהתווכחו איתו לפני 40 שנה, מה הדין של התנור? אמר להם טהור, ואיך שאמר להם טהור, יצא נשמתו בטהור. אומרת הגמרא, עמד רבי עקיבא וקרא את בגדיו והתחיל לבכות. אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, ורבי עקיבא הספיד את רבי אלעזר, הספד גדול ביותר. אנחנו רואים שמשה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא. מתי שהקדוש משה עולה לשמיים, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא לומד תורה, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא לומד ענייני פרה אדומה, והקדוש ברוך הוא שומע את, משה רבנו שומע את הקדוש ברוך הוא אומר, אלעזר בני אומר, פרה אדומה בת שנתיים. ומשה רבנו מבקש שרבי אלעזר יהיה מיוצא חלציו. והקדוש ברוך הוא מבטיח לו שרבי אלעזר יהיה נכד של משה רבנו. מה מיוחד ברבי אלעזר? מה מיוחד בתנא הגדול הזה רבי אלעזר? ואם נסתכל גם המשנה, רבי הקדוש מתחיל את המשנה, בשם מי הוא מתחיל את המשנה? בשם של רבי אלעזר. ממתי קוראים את שמה בערבית? משעה שהכהנים מתחילים להכתיר וכו'. רבי אלעזר אומר, התנא הראשון שמוזכר במשניות, תורה שבעל פה, התנא הראשון שמוזכר בתורה שבעל פה, זה רבי אלעזר. רבי הקדוש, את מי שם ראשון בתורה שבעל פה, במשנה הראשונה, מסכת ברכות, ממתי קוראים את שמה בערבית? משעה שהכהנים נכנסים וכו'. רבי אלעזר אומר, הוא התנא הראשון שמוזכר בכל המשנה, כל התורה שבעל פה, התנא הראשון שמוזכר בה, זה רבי אלעזר. מה מיוחד ברבי אלעזר? מה הדבר המיוחד שיש ברבי אלעזר שאין בתנא אחר? אולי אפשר לפרש ולומר, יסוד עצום, יסוד גדול, מה הדבר המיוחד שיש ברבי אלעזר שאין בתנאים אחרים? אולי אפשר לפרש ולומר כך. אנחנו רואים מתי שאברהם אבינו יוצא למלחמה הקשה ביותר להציל את לוט בן משפחה שלו נגד ארבע מלכים ששבו את לוט, מה עושה אברהם אבינו? וירק את חניכיו. מה זה וירק את חניכיו? אומרים רבותינו שהוא לקח איתו 318 חיילים בני ביתו של אברהם אבינו, או שלקח איתו את אליעזר העבד שלו, שאליעזר היה שקול כנגד 318 אנשים. אם נספור כמה זה 318 בגימטריה, מי יגיד לנו מהר 318 כמה זה? שיח. 318, כמה זה? 318 יוצא אליעזר. אליעזר זה 318. אם נספור כמה יוצא יאוש, כמה זה יאוש? י' א' ו', כמה יאוש? 317. מה זה רבי אלעזר? רבי אלעזר זה 318, זה אחד יותר מייאוש. מה היה הכוח של אברהם אבינו? אברהם אבינו הולך למלחמה קשה מאוד שאי אפשר לנצח כזאת מלחמה. ארבע מלכים, ארבע מדינות, אדם אחד הולך למלחמה. איך הוא הולך למלחמה? עם אלעזר העבד שלו. מה זה אלעזר העבד שלו? 318. מה זה 318? אחד יותר מייאוש. אברהם אבינו ידע, אם רוצים לנצח במלחמה, אסור להתייאש. אם מתייאשים, מפסידים. אברהם אבינו לוקח איתו 318, מה הפירוש? מעל הייאוש, אחד מעל הייאוש. זה הכוח, אחד מעל הייאוש. המשנה מתחילה, רבי אליעזר אומר במסכת ברכות. למה רבי אליעזר? בזה מתחיל המשנה, תנא הראשון, ללמד אותנו. אתה רוצה להתחיל ללמוד גמרא, פלפול, גמרא שבעל פה, תורה שבעל פה, אתה צריך רבי אלעזר. מה זה רבי אלעזר? מעל הייאוש. תרד אחד, ייאוש. תעלה אחד, רבי אלעזר מעל הייאוש. רבי אלעזר מסמן מעל הייאוש. אתה יורד אחד, זה ייאוש. אתה עולה אחד, זה מעל הייאוש. רבי אלעזר בן הורקנוס כל חייו היה מרורים. עד גיל 28 פועל אצל אבא שלו. בגיל 28 רק חוזר בתשובה, הולך ללמוד תורה. 40 שנה מנודה מהחברים שלו. רוב החיים שלו עוגמת נפש גדולה. אבל מה? הוא היה אלעזר, רבי אלעזר בן הורקנוס. הוא היה מעל הייאוש. כוח מעל הייאוש. וזה הכוח הגדול של אדם. לא ליפול לייאוש בשום פנים ואופן. וזה הכוח של אמונת חכמים. ברוך השם, אנחנו לומדים סמוך לקודש הקודשים. רבי אמרם בן דוואן זה קודש הקודשים. הכוח של רבי אמרם בן דוואן זה כוח עצום שאין לו שני. והכוח של האמונה בצדיקים זה אחד יותר מהייאוש.
רבי לזר בן אורקנוס, אחד מעל הייאוש. הסבא הקדוש בבא מאיר כתב פיוט לכבוד רבי אמרם בן דוואן, ובבא מאיר לא כתב סתם פיוטים על אנשים. אם בבא מאיר כתב פיוט על רבי אמרם בן דוואן, אז הכוח של רבי אמרם בן דוואן זה אדם שבבא מאיר האמין בו אמונה שלמה. הכוח של רבי אמרם בן דוואן הוא כוח גדול ביותר. גם אנחנו ראינו בזמנים שהיה לנו זמנים קשים, ראינו ניסים גדולים בכוח של רבי אמרם בן דוואן. אז הכוח של אלעזר זה אחד מעל הייאוש. וכמה שאדם לא נופל לייאוש, לא משנה במה, בפרנסה, בבריאות, בילדים, בכל דבר שיש לאדם בחיים, אל תיפול לייאוש בשום פנים. ייאוש זה 317, אלעזר זה 318, אחד מעל הייאוש. תמיד אדם צריך לאחוז בכל הכוח, לא ליפול בייאוש. ברגע שאדם נופל מאלעזר, מ-318, הוא נופל לייאוש, וייאוש שלו מדעת חייו. אדם שמתייאש יפסיד את הדבר. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יחזק את כל בני הקהילה הקדושה שורי ישראל. יהיה בעזרת השם ישועה ושמחה, הצלחה וברכה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו חיים, חיות, שמחה, הצלחה וברכה. ונדבק בתורה, ובעזרת השם כל מי שמקפיד בתורות של שוב הישראל ולומד אותם וחי אותם ומקפיד בהם, וכל מי שקורא ספר דברים בשבת, קדוש ברוך הוא יטיב השם לטובים, קדוש ברוך הוא יטיב להם, יבוא טוב, יקבל טוב, מטוב לטוב, ונזכה כולנו בעזרת השם להצלחה, לברכה, לשמחה, לפרנסה, לישועה, ימלא הקדוש ברוך הוא משאלות לבם של כולנו לטובה ולברכה, ונזכה לגאולה.